431, 432, בזהירות רבה בלילה, בינתיים מחלצים שלושה אנשים. הדרמה הלילית הזו הייתה יכולה להסתיים אחרת. הם ברדיוס של קילומטר לקילומטר באזור חוף השקט, משהו כמו 700 מטר קו אווירי לתוך העיר טבריה. במשך כתשע שעות התנדנדו שאול שבי, שני ילדיו ושני חבריהם בין חיים למוות, לאחר שסירתם התהפכה בכנרת. פתאום אני מרגיש שהסירה מתהפכת, קודם כל אני שואל איפה כולם, אני רואה שכולם נמצאים, מיד התאגדנו ואמרנו שאנחנו לא עוזבים את הספינה בשום פנים ואופן, לכלום שנה כמה זמן זה ייקח. רחוקים כשבעה קילומטרים מהחוף, ניסו החמישה להזעיק עזרה במשך שעות, אך לשווא. שעה עוברת ועוד שעה עוברת ועוד שעה עוברת, ואנחנו פשוט לא יודעים מה לעשות. מנסים לקרוא לעזרה, מנסים לנופף, עוד מעט החושך מגיע, וכשהחושך מגיע אף אחד לא יראה אותנו. כל הזמן חיזקנו את עצמנו בדבר הזה שאין עוד מלבדו, שהקדוש ברוך הוא שם אותנו פה, ברצותו הוא יוציא אותנו, ברצותו הוא ישיר אותנו שמה, חס ושלום, לאבדון. הסכנה גברה ככל שעברו השעות, כוחותיהם של החמישה אזלו, והם החלו לומר את פסוקי הוידוי שנאמרים לפני המוות. עובר עוד שעה ועוד שעה, אנחנו מנסים לנופף, עד שסוף סוף רואים איזו ספינה מתקרבת בקילומטרים, אז צועקים מאוד מאוד בכל רם, אבל אף אחד לא שומע, כי יש את המנוע ויש את הגלים ויש את המרחק. היינו בתוך המים, מים מקפיאים, מים שמטלטלים אותך מצד לצד, ואתה מטלטל בין תקווה לייאוש. אמרנו את כל מה שאדם שעומד להיפרד מהעולם הזה אומר, אמרנו. סמוך לשעה אחת בלילה, הגיע הדרמה מורטת העצבים לסיומה. חיובי, זה, אנחנו בדרך אליהם, שימשיכו לפקוח עיניים. אחרי שעות ארוכות של חיפושים בידי כוחות משטרה גדולים, הבחינו המחלצים בחמישה, באמצעי לראיית לילה. כל בסדר, כמה אתם? חמישה. אחד הנערים שהיה איתנו אמר לי, אני מפקיר את עצמי. מה שיהיה יהיה, ואז ממש דקה אחרי זה, פתאום הישועה הגיעה. פתאום אנחנו רואים את האור הזה מתקרב, אנחנו מסתפקים, הוא כן מתקרב אלינו, הוא לא מתקרב אלינו, הוא כן מתקרב אלינו. ואומרים לו, אברהם, תחזיק עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, זה מגיע, זה מגיע. והנה הם הגיעו, וברוך השם, הצילו אותנו. החמישה נמשו מהמים בידי אנשי השיטור הימי, קפואים וחלשים, אך בריאים ושלמים.